הגעה למכינה, דיברתי מקודם מצד העומק, מצד הרוחב, מצד הגדלות של תורה, אבל יש עוד עניין. אתה חוזר הביתה. ילד צריך לחזור הביתה. האמת, אפילו אם לא יגידו שם שום מילה. אפילו אם אבא לא יסביר לו כלום, ואם לא תיתן לו אפילו לאכול ולשתות. סתם להיכנס לתוך מפתן הדלת של הבית שלך. זה כבר עושה הכל. המקום שבו גדלת, המקום שחינך אותך, שהעצים אותך, לא צריך להגיד כלום. הניחוח, המראה של הקירות, השולחן הארוך, הכל ביחד מחזיר אותך להיות מי שאתה. יש לפעמים תקופות שהבן אדם לחוץ ואומר, לוותר על שבת בבית, לוותר על האוכל של אמא, על המיטה בבית, על החברים, זה נורא קשה. באמת זאת הקרבה. זאת ממש מסירות נפש, אבל זאת מניה שמחזירה את עצמה. כי אתה יודע שכשאתה חוזר למכינה, אתה פוגש את עצמך אפילו מבלי שתבין שום מילה ממה שאמרו. כי אתה כולך עייף, ישנת כל השבת. זה לא משנה. נכנסת לבית המדרש, היית פה בתפילת ערב שבת, ספגת לעצמך את מה שאתה היית פעם. בלי מילים. אדם חייב לחזור הביתה, להיכנס במפתן הדלת של המקום שגידל אותו, שהצמיח אותו, שרומם אותו. וגם אתה חייב את זה לעצמך. בכל תקופה, בכל פיק, לעצור לרגע, לבוא לנשום אוויר פסגות, בין אם הבנת ובין אם לא הבנת, אתה חוזר לצבא האחרת לגמרי. אל תשכח מי אתה, אל תשכח מה הבטחת לעצמך. קח את הפסק זמן, קבל החלטה, תגיע למכינה, פגוש את הרב שלך, פגוש את בית המדרש, פגוש את הרב ראי ותחזור אל העשייה.